תואר ראשון בסיעוד בקריה אקדמית אונו יעניק לכם בעצם את כל הכלים להצלחה. אנחנו דאגנו להביא את מיטב המרצים שיחשפו בפניכם את העולם המגוון והבלתי נגמר של עולם הסיעוד, החל מטכנולוגיה עד לתחום הכירורגיה, פסיכיאטריה, אונקולוגיה, הטיפול המוגבר, סיעוד המבוגר, הגרונטולוגיה ומגוון רחב מאוד של תחומים. במהלך הלימודים אנחנו נעבוד עם מרכזים רפואיים שונים ומגוונים, עם בתי חולים מובילים בארץ, עם קופות חולים, עם מוסדות סיעוד, והסטודנטים שלנו יוכלו להתנסות וללמוד במרכזים האלה. מלבד זאת, אנחנו במהלך הלימודים נתרגל במרכז סימולציה משוכלל, עם ציוד משוכלל ומתקדם, ונכין את עצמנו בעצם לקראת היציאה להתנסויות הקליניות. רציתי לספר לכם שיש כאן אחלה חברה, צוות, מרצים ממש מעניינים, ויחס אישי לכל סטודנט וסטודנטית. האווירה כאן היא ממש אווירה משפחתית, וכיף בלימודים, ואני מתרגשת כל שבוע להגיע. בנוסף, יש לנו כאן ציוד שהופך את החוויה הלימודית לרמה גבוהה יותר וחווייתית יותר. יש את מינהל הציונות הדתית שדואג לכל הסטודנטים הדתיים ומארגנת לנו סיורים, שיעורים ופעוליות. כבר 18 שנים שמינהל הציונות הדתית בקריה האקדמית אונו משמש בית חם לסטודנטים הדתיים בקריה. צוות המינהל יחד איתי ועם הרב חגי לונדין נמצא כאן על מנת להעניק לכם מעטפת דתית, חברתית ולתת מענה לכל פנייה ובקשה. אנחנו שמחים להזמין אתכם להצטרף אלינו לחבורה מגובשת ומובילה. השנה פתחנו מספר תוכניות ומסלולי קבלה ללימודי סיעוד. אתם מוזמנים לבוא, להתרשם ולהירשם. אז ניפגש באונו. אז ניפגש באונו.